שלום לכולם, אני שירה, אני מדריכת הורים, בהורות לילדים מאושרים על הרצף, אני גם אחות במקצוע שלי, אחות התפתחותית. היום אנחנו נדבר קצת על חזרה לשגרת לימודים. אז אנחנו כאן במשרד החדש שלי, החלפנו בין החדרים של הילדים על מנת לאפשר להם שנת לימודים קלה יותר. הכל קצת בלאגן, אנחנו נעשה התעלות מעל זה. אז אנחנו מדברים בעצם על השבוע האחרון של החופש הגדול, הוא שבוע מורכב ומיוחד. בואו ננסה אולי שיהיה טיפה יותר אור, הנה. שבוע מורכב ככה במיוחד. השבוע בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות זה להתחיל להכין את הילדים לשגרת הלימודים. שהדבר הראשון כמובן, ועליו כבר דיברנו בעבר, הוא לעשות שגרת שינה חדשה. כשאנחנו מדברים על שגרת שינה, אנחנו בעצם מדברים על הקדמת שעת השינה לשעת שינה רגילה, מה שאנחנו היינו עושים בתחילת שנת הלימודים, שכל יום אנחנו נוריד בין רבע שעה ל-20 דקות מהשעה שהם הלכו לישון בה בחופש הגדול, עד שאנחנו נחזור לשעה הרגילה שבה אנחנו צריכים לקום במהלך שנת הלימודים, על מנת שהיום הראשון ככה יעבור חלק. אני חושבת שברגע שהיום הראשון של הלימודים עובר חלק, בתקווה כמובן שלא היה לנו שום שביתות ושום דבר כזה, אז גם שנת הלימודים כולה הולכת באופן חלק, ולכן זה נורא נורא חשוב בשבוע להשקיע בזמן ואנרגיה. הקדמנו כבר את השעון, הילדים הולכים לישון יום או יומיים כבר לפני תחילת שנת הלימודים בשעה הרגילה שלהם, קמים בשעה הרגילה שלהם, וזה מצוין, אנחנו כבר יודעים יום או יומיים לפני שהילדים שלנו חזרו לשעון הלימודים שלהם. אנחנו גם במהלך השבוע הזה נתחיל להרגיל אותם לאכול ארוחת בוקר, כמה שזה חשוב שילד שלפני שהוא הולך ללימודים, הגוף שלו יהיה מוזן היטב, המוח שלו יקבל מספיק סוכר על מנת להתמודד עם השעות שהוא נדרש להתמודד בהם בלימודים עד ארוחת העשר, שאנחנו יודעים שהשעתיים הכי משמעותיות ביום של הילד בבית הספר הם בין השעה 8 ל-10 בבוקר, ולכן זה נורא נורא חשוב. כבר מראש תקצבו לכם את שנת הלימודים, מתחילת שנת כמעט הבוקר, גם את ארוחת הבוקר. זאת אומרת שאם אתם קמים ב-7 ואתם רואים שאתם לא מספיקים לאכול ארוחת בוקר, לקום ב-7:45 כדי שיהיה לנו זמן גם להכין וגם לאכול ארוחת בוקר. מה שטוב לילדינו, טוב גם לנו. אנחנו הדוגמה האישית שלהם, השתדלו לעשות את הדברים האלה ביחד איתם. אם אתם כמוני לדוגמה שאתם לא אנשי בוקר, בכלל, אז תעשו כן את המאמץ, לפחות בשבוע הזה, למרות שיש לכם ככה בן זוג שעושה את זה או בת זוג שעושה את זה, וכן לקום איתם על מנת שהם יראו את הדוגמה האישית הזאת, לפחות בשבוע או השבועיים הראשונים של שנת הלימודים. כמו שאנחנו מרגילים את הילדים לקום מוקדם, ללכת לישון מוקדם, אנחנו גם רוצים להרגיל אותם לסדר יום. מה זה אומר? שאנחנו כבר מראש נתחיל לצמצם את זמן המסכים, ומי כמוני מבינה כמה זה קשה, ואנחנו נצמצם להם ככה את זמן המסכים למה שהיה מותר להם לפני שנת הלימוד, לפני חופש גדול, וכן נמלא את הבוקר בתוכן אחר. אני יודעת, זה השבוע האחרון של החופש הגדול, כבר עשינו הכל, ראינו הכל, נמאס לנו מהכל. ובכל זאת אנחנו כן רוצים במיוחד את הקטנטנים שעולים לכיתה א', פחות את ילדי הגן, אבל כן את הקטנים שעולים לכיתה א', לכיתה ב', להרגיל כן לחזור ולעבוד סביב שולחן. אז אנחנו לא נעשה בהכרח עבודה של לימודים, אז אנחנו נשחק לגו, נשחק משחק קופסה, אבל לפחות שעה ביום שאנחנו נשב סביב השולחן, חצי שעה כל פעם. למה חצי שעה? זה לא 45 דקות, זה לא מערך שיעור, אבל כן זמן לעשות איזושהי עבודה משמעותית ביחד, כן לעשות הפסקה בין שני החלקים האלה, זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו כן רוצים שהם יתרגלו בחזרה לעבוד סביב שולחן, לעבוד עבודה מונחת. במיוחד הקטנים האלה, שזה פעם ראשונה לכיתה א', כמובן שאנחנו, מי שעוד לא קנה וסידר תיק בית ספר, זה הזמן. מאוד חשוב שהילדים יראו אתכם עושים את זה. זה חלק מהתהליך שלהם להבין ולהפנים שאנחנו עולים לכיתה א', או חוזרים לבית הספר. קחו בחשבון שאנחנו מדברים על ילדים שחלקם על הרצף האוטיסטי, חלקם עם הפרעות קוגניטיביות אחרות. לוקח להם זמן שהדברים האלה ישקעו, ונורא נורא חשוב באמת כבר מעכשיו להכין אותם לזה. הם צריכים לראות בעיניים, לשמוע באוזניים,
לדבר על זה שאנחנו חוזרים לבית הספר. הנה, זאת תהיה המורה שלך, זאת תהיה המורה שלך, זה יהיה המורה שלך. הנה, זאת תהיה הגננת, כאן יהיה הגן, כאן יהיה בית הספר. ובאמת להתחיל ולדבר על זה, אם לא עשיתם את זה עד עכשיו, זה הזמן. ילדים שעוד לא ראו את המסגרת החינוכית החדשה, מאוד חשוב שהם ילכו לראות, גם אם זה רק מבחוץ, זה בהחלט מפחית חרדות. ילד שאנחנו רוצים לשים לו תלבושת בית ספר פעם ראשונה, רצוי שכבר מהיום מחר תראו לו, כך נראה תלבושת בית הספר, הנה תלבש, תראה, זה נוח לך, זה לא נוח לך, התווית מאחורה מציקה לך, היא לא מציקה לך, צריך ממש לשים לב לזה. ילד שאינו ורבלי, כן, ממש להלביש בתלבושת בית הספר אפילו ליום שלם, לראות שהוא מתמודד עם הבגד, זה בגד שאנחנו לא מכירים. שוב, אם עד היום בחרנו להם את הבגדים שלהם, ובחרנו להם בגדים שככה מתאימים לפרופיל החושי שלהם, כשאנחנו מגיעים לבית הספר יש איזושהי אחידות, כולם צריכים להיות בטישרט חלקה. יש ילדים שלא התמודדו עם זה טוב, לדוגמה הבן שלי שמאוד מאוד אוהב ספיידרמן וסופרמן וגיבורי על, זו פעם ראשונה שהוא לא יוכל ללכת עם המגן הזה, כי מבחינתו הבגד הזה הוא המגן הרגשי שלו למסגרת חדשה. אנחנו כבר מעכשיו צריכים להסביר לו, לתווך לו את העניין הזה, שכולם לובשים בגד שהוא אחיד, שהוא דומה, כי מבחינתו הבגד של הספיידרמן זה איזשהו מגן עליו, מפני הסביבה, כי ככה הוא מרגיש הכי נוח, הכי נעים, הכי טוב. אנחנו עכשיו הולכים לקחת את אותו ילד ולשלוח אותו למערכת חינוכית חדשה. הבן שלנו עולה לכיתה א', זו פעם שלישית שלי בשלוש שנים האחרונות שאני מעלה ילד לכיתה א', ומבחינתו זה ביג דיל, זאת אומרת הוא ייכנס למסגרת בלי המגן הזה פעם ראשונה בחיים שלו, זה ממש ממש משמעותי עבור. כמו שאנחנו מרגילים את הילדים שלנו, אנחנו נאלץ להרגיל גם את עצמנו, אם ככה שעות העבודה שלנו ישתבשו, אם שעות השינה והקימה שלנו ישתבשו, מה שקורה להרבה אנשים, במיוחד עם עצמאים, גם לעצמנו להרגיל את עצמנו, לנסות ולהתנסות באותה שגרת בוקר שאנחנו מתנסים במהלך הלימודים, רק כדי לדעת שהיא באמת עדיין עובדת, במיוחד במיוחד לאלו שזה פעם ראשונה שמכניסים למערכות חינוך. רצוי מאוד שנתנסה, במיוחד אם יש לכם פיזור במספר מקומות ואתם לא משתמשים במערך הסעות כמונו, כן לנסות ולראות איפה כל החניות נמצאות, כי אם ילדים על הרצף, הדברים האלה משמעותיים מאוד. תחשבו שילד שעד עכשיו לא הלך למסגרת מסוימת, עכשיו כן הולך אליה, אנחנו צריכים לתרגל איתו ממש את הירידה מהרכב, את ההגעה לבית הספר. שוב, זה נורא נורא תלוי בתפקוד הקוגניטיבי, ביכולות. יש ילדים שאנחנו יותר צריכים, יש ילדים שפחות. שימו לב, כן, תתחילו לשים את הדברים האלה בלוז שלכם. חופש הגדול עומד להסתיים, וזה זמן מצוין להתחיל ולתכנן שנת הלימודים הקרובה. אין דבר ששנוא עליי יותר מזה, אני חייבת להגיד. כשאנחנו מדברים על להתחיל לתכנן את שנת הלימודים הקרובה, אז יש דברים שאנחנו כמובן קובעים ויש דברים שלא. מערכות החינוך זה כנראה אחד מהדברים הבולטים, המשמעותיים שאנחנו לא קובעים אותם. המדינה או משרד החינוך או משרד הרווחה, או לא משנה מי הגורם שאליו, שדרכו אתם מקבלים את החינוך לילדכם, הוא זה שקובע איפה הילד יהיה בשנה הבאה. רגע. וזה משהו שאין לנו עליו שליטה, אבל בשלב זה רובנו הגדול כבר יודעים לאיפה הילד מיועד. יש עוד מספר כאלו בודדים שבאמת לא יודעים, זה הזמן להרים טלפון למערכת החינוך הקרובה לביתכם ולברר. בדרך כלל במשרד המתי"א המקומי יודעים, ואם לא יודעים אז ידעו להגיד לכם שעדיין לא נסגר. ברגע שאנחנו יודעים מהי מערכת החינוך של הילד שלנו הולך, אנחנו כן חשוב מאוד ליצור קשר עם המחנך, עם הגננת, עם הצוות החינוכי. בדרך כלל הם יתקשרו לכם בשלב הזה, ואם לא, אז בהחלט לבקש מהמתי"א לשלוח איזשהו איש קשר שמולו נוכל לעשות איזשהו תיאום ציפיות. כן חשוב לעשות את זה גם אם התחלפה המורה, ברגע שמדובר בילד של חינוך מיוחד, ובאמת להסביר מה המצב, מה היינו רוצים שיקרה, מה לא היינו רוצים שיקרה, איפה הדברים היותר קשים, איפה הדברים הפחות קשים, וכמובן בעזרת המידע שניתן לנו בשנה שעברה מהצוות החינוכי, בעזרת מה שחווינו עם הילד במהלך החופש הגדול,
גם להציב לעצמנו מטרה לשנה הבאה. שאם אני אקח, הנה אני בדיוק השבוע דיברתי עם הפסיכולוגית שליבדה את הילד שלנו במהלך שנה שעברה, עם הגדול, ואנחנו כתבנו לעצמנו שלוש מטרות חשובות. אז המטרה, שהוא ילד בכיתה ג' בתפקוד בינוני גבוה, נמצא במערכת חינוך רגילה בכיתה תקשורת. אז המטרה הראשונה שכתבתי לעצמי היא ללמד אותו להגיד מתי הוא פנוי לקשר ומתי הוא לא. שוב, אנחנו לוקחים את המטרות האלה ואנחנו בעזרתם מתכננים את כל שנת הלימודים. המטרה השנייה היא ללמוד לדחות קשר או תקשורת בצורה טובה. המטרה השלישית שלנו הוא לאבד טראומה רפואית. הילד הזה עבר המון טראומות רפואיות ואנחנו רוצים שהוא בעצם, אני חושבת שעכשיו הוא בשל מספיק, להתחיל לאבד אותם. אז יש שלוש מטרות, עכשיו אני לוקחת את השלוש מטרות האלה ומתחילה לתכנן איתם את שנת הלימודים. מה זה אומר? קודם כל אני מיידעת את הצוות החינוכי. אלו המטרות שאני רוצה שייכנסו לתל"ח של הילד הזה. עם המטרות האלה אנחנו נרחיב אותם כמובן לכל תחומי הלימודים. מבחינתי ללמוד לדחות קשר זה אומר שילד מגיע אליו, מנסה לבקש ממנו לשחק ביחד ושהילד ידע להגיד אני לא רוצה. לא רוצה, לא כרגע, לא בא לי, שהוא ילמד להפיק את המשפטים האלו, כי בעבר באמת מה שקרה זה שהיה לו מאוד מאוד קשה לדחות קשר שהוא לא מעוניין או תקשורת שהוא לא מעוניין בה כרגע, וזה היה יכול להיגמר או בפרץ של אלימות או בבכי מצד הבן שלנו, וזה לא נעים. אני חושבת שהוא מספיק בוגר כדי לעמוד במטלה הזאת, ולכן מבחינתי זאת מטרה עיקרית השנה. אם אני לוקחת את המטרה הזאת, אני בעצם גוזרת ממנה את כל הדברים שאני יכולים לתמוך בה. כמו לדוגמה, חוגים. איפה יש חוג שבה אני צריך ללמוד את הקישור הזה? לדוגמה, בחוגי ספורט שונים. בחוגי ספורט שונים, במיוחד בחוגי ספורט שהם קשורים לעבודה קבוצתית, או לאיזשהו חוגים של חינוך מיוחד, ויש כאלה היום בהרבה מאוד מקומות, אנחנו בעצם צריכים לבחור מתי אנחנו חלק מהקבוצה ומתי אנחנו לא חלק מהקבוצה, וזה מקום שאפשר ללמוד את זה בו. ילדים אולי יותר גבוהים על הרצף, שיותר מסוגלים לעבוד עבודה תקשורתית, אולי יפיקו תועלת מקבוצות חברתיות, ואז אנחנו נבחר עבור הילד הזה בקבוצה חברתית. ולכן אני יושבת ובעצם מתכננת את הלוז השנתי של הילד שלנו. בבוקר מן הסתם הולך למערכת החינוך, אם כן בחרנו אחרת כמובן, אחרי שהוא הולך למערכת החינוך אנחנו בוחרים בעצם מה הולך לקרות אחרי הצהריים. האם תהיה פה תקשורת מרובה ועיסוק, תוכנית ביתית, ואז אני כבר עכשיו בסוף השבוע האחרון של שנת הלימודים יושבת ומסתכלת מה האמצעים שיש לי, איזה חוגים יש לי פנויים, איזה אנשי מקצוע יכולים להגיע אליי או אני יכולה להגיע אליהם. ולפי זה אני ממש יושבת ומתכננת את השנה. לדוגמה, השנה ברור לי שעם הילד הגדול אנחנו כן נתמקד יותר על עבודה רגשית. הוא עבר בשנתיים האחרונות המון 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 בדיקות רפואיות בהרדמה בגלל המצב הבריאותי שלו, ואני רוצה לעשות איתו עיבוד רגשי לטראומה הזאת, שגם כשאנחנו עושים את התהליך הזה ואנחנו נדבר ביום אחר על בדיקות רפואיות בצורה הכי נעימה, הכי מכילה, הכי מתקשרת, עדיין נשאר מהם איזשהו גורם טראומטי, כי ברגע שאני נותן את הגוף שלי לאדם אחר לעשות איזושהי פעולה רפואית בו, אני מאבד שליטה ברמה מסוימת. וכמובן שאנחנו מדברים על בדיקות שם בהרדמה, אז אנחנו מאבדים שליטה ברמה מאוד מאוד גבוהה. ולכן זה משהו שאני רוצה לדון בו השנה עם הילד שלנו. אז אני אקח אותו לתרפיה בעזרת חיות, אז אני אקח אותו אולי לחוגים במים שמאוד עוזרים נפשית, ואנחנו גם נבקש מהפסיכולוגית שמלווה את בית הספר או מלווה את הכיתה שלו כן לנסות ולדבר על זה בצורה מאוד מאוד עדינה ועקיפה. לדוגמה, השנה שעברה עשו הרבה משחקי חולה רופא במהלך השעות של העבודה יחד איתו. הוא הראה איך הרופא עושה, איך הוא עושה כל מיני פרוצדורות, וזה באמת מאוד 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 עזר לו להתמודד. אז זו גם מטרה שאנחנו צריכים ככה לתקשר אותה כלפי חוץ ולהתחיל לבנות סביבה. אז זה על מציאת חוגים. מאוד מאוד חשוב,
כן למלא את אחרי הצהריים בתוכן. עכשיו תראו, יש כאלו שהילדים שלהם הולכים למועדונית אחרי הצהריים, יש כאלו שהילדים שלהם מסיימים את יום הלימודים באחת ומגיעים הביתה, יש כאלו שיש להם אפילו תוכנית אחרי צהריים שמגיעה לשעות 6 ו-7, זאת אומרת ממש נגררת לשעות ההרדמה. ככל שהילד שלנו יותר צעיר, צריך לשים לב שיש לו לפחות שעה ביום של פעילות חופשית שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. זאת אומרת שילד בן 3 או 4 או 5 או אפילו עד גיל 6 או 7, אנחנו לא נמלא לו את שעות הצהריים עד הסוף. אנחנו כן נאפשר לו לפחות ככה ב-5 או 6 זמן מנוחה לפני ארוחת הערב. זה הזמן שלו לפעילות גופנית, זה הזמן שלנו לקחת אותו לגינה, זה הזמן שלו לרבוץ ולראות טלוויזיה אחרי יום שלם שהוא עבד, ובפרט אותם ילדים שנמצאים במסגרות ארוכות עד 5 או עד 6, שבהם יש המון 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 שעות של טיפול. אל תשכחו, הילדים שלנו הולכים למסגרת החינוכית, הם עובדים מאוד מאוד קשה. גם ילדים שאינם על הרצף הולכים למסגרת החינוכית, ובמשך כמה שעות כל יום הם צריכים לעבוד בצורה מאוד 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 אינטנסיבית. אנחנו חייבים לאפשר להם מנוחה. עכשיו, זה גם משהו שאנחנו יכולים להגיד אותו. בין השעות 6 ו-7 יש מנוחה. שלום לנבו, אמא עכשיו עובדת. את רוצה להגיד שלום לכולם? יופי, עכשיו אתה יוצא ואמא עוד מעט תבוא, בסדר? חיבוק. חיבוק. להתראות ולסגור את הדלת בבקשה. תודה רבה. זה נבו, הוא עולה לכיתה א'. אמא, בסדר, אמא עובדת עכשיו. כמובן שאנחנו בסוף החופש הגדול, וגם כשאימא עובדת, אז נכנסים לאימא לחדר, אין מה לעשות. זה מאוד מאוד חשוב, כן, אפשר לילדים שלנו זמן מנוחה. מאוד חשוב שאנחנו גם נסביר את זה, שבין השעות 6 לאחרי ארוחת ערב, זה הזמן שלנו לנוח, לראות טלוויזיה, ליהנות אחד מהשני. כמובן שאנחנו גם נדאג לזמן הורים במהלך שנת הלימודים, ורצוי שכבר מעכשיו תערכו בהתאם, במיוחד אם כמוני יש לכם מספר ילדים גדול בבית. אנחנו עושים את התוכנית הזאת עבור כל ילד בנפרד. ככל שילד שלנו בוגר יותר, עצמאי יותר, ככה אנחנו צריכים לעשות אותה פחות. ככל שילד שלנו קטן יותר, פחות עצמי, ככה התוכנית הזאת היא יותר משמעותית. כשאנחנו מתכננים תוכנית שנתית, אנחנו גם מתייחסים לגיל הילד וגם למקום שלו מבחינת התפתחות. אם אנחנו ניקח כדוגמה את העניין ההתפתחותי, אנחנו יודעים שעד גיל 7-8 אצל ילדים על הרצף אנחנו יכולים להשיג את עיקר המטרות שלנו איתם, ואחר כך המטרות שלנו משתנות. אם אני אשים את המטרות שאני שמה לנבו, שהוא בן 6, כמובן שהן הרבה הרבה יותר אגרסיביות, הרבה יותר, הרבה, הרבה יותר גדולות ומשמעותיות, מאשר לדולב שהוא בן 9 שההתפתחות שלו כבר עברה איזשהו שינוי. אז אם אצל דולב היכולות שאני רוצה הן יכולות מאוד קונקרטיות ויכולות הרבה יותר רגשיות, אצל נבו היכולות הן הרבה יותר תקשורתיות. אני רוצה שהוא יהיה מסוגל לנהל שיחה מול אדם אחר ולקחת את רצונותיו בחשבון. כמו שראיתם עכשיו, נכנס לחדר, הוא מסוגל כבר לקלוט את זה שאימא עובדת. כמה שהוא היה ילד אחר, נגיד בגילו, היה פותח את הדלת, היה רואה שאימא מול מחשב, היה סוגר מיד את הדלת. אצל נבו, כמו שראיתם, זה עדיין לא קרה. הוא כן צריך שאימא תחבק אותו, שאימא תקדיש לו מספר שניות על מנת להתמודד. לאט לאט אנחנו כמובן נקדם אותו ליכולת עצמאית של לפתוח את הדלת, לקלוט את הסיטואציה, לקרוא את הסיטואציה, ולצאת מהדלת ולהמשיך להפריע לאימא שלו לעבוד. ואלו המטרות שיש לנו כלפיו. המטרות הן לחלוטין לחלוטין שונות מהמטרות שיש לנו לילד הבוגר שלנו, שהמקום שלו ככה והיכולות שלו ככה יותר ברורות. זהו, אני חושבת. אנחנו ניפגש שוב במהלך השבוע הקרוב, ואנחנו נדבר עוד קצת על הכנה לקראת שנת הלימודים. שימו לב שאנחנו עדיין צריכים להכין את הילדים מבחינה רגשית, אם לא התחלתם לדון איתם באמת על הנושא הזה של מעבר למסגרת, או אם הם ממשיכים במסגרת שלהם לתזכר אותם, הנה אנחנו ממשיכים במסגרת, עכשיו אנחנו נפגוש את הילדים האלו ואת הילדים האלו ואת המורה הזאת ואת הגננת הזאת. זה הזמן לעשות את זה. ככל שילד שלכם זקוק ליותר הכנה מראש, כך כבר רצוי להכין ולא להשאיר את זה לימים האחרים. עד פה אני שירה, אני אחות התפתחותית ומדריכת הורים.
אנחנו רואות לילדים מאושרים על הרצף, נתראה בפעם הבאה. להתראות.